היום זה היה ממש, היום הם כבר בתיירות. למשל, יש להם אנרגיה, הם מייצאים אנרגיה, בגלל שבבטן האדמה, זה ביוטרמי. החשמל שם הוא מאוד מאוד לא צריך ג'ל. פה אני במעיל. זה סתם. what? תוכה אדמה שיוצא אין. מה יש שם תופעות גיאולוגיות, מצטערת לך מהמילה, שלא רואים בשאר. יש להם תרבות. מה הם נוצרים? כן, הם נשלטו על ידי הדנים. הדנים שאבו מהם כל דבר שהם יוכלו. הם יפסיקו אותם. אסור היה להם לסחור, אלא רק עם מישהו שהדנים קבעו שהוא המביא והמוציא של האזור, ואם הם סחרו או משהו, אז תלו אותם, עשו דברים איומים. ומה המשטר שם? מעניין כל כך. הם אומרים עלינו, גם האיסלאמים, כולם כבר מתקדמים אלינו. כולם עשו דברים מאוד קשים. ומה המשטר מסתכל? כן, כן. אבל תסתכלי, אני אגיד לך לכל שאני הולכת פה זה כלום. זה היה פעם הרגש ש... כן, אני מבינה. נורא יפה. זה טבע. יש גם תרבות מסוימת, אבל המוזיאונים ממש... כן, בסוף היינו במוזיאונים. יש במקרים מוזיאון מזמין, שמסביר את כל התופעות, הדגמות וכל זה. ביום האחרון, איכשהו ביום האחרון אני סחבתי את המקום. והיינו שם שעתיים, וצריך זה אחד. שמעת? אני אותו נוסע. הוא לא נוסע לאיסלנד. את רואה? אני עוברת פה. מה אתה רואה? את רואה? המפה לא נוסעה. אנשים נותנים לי יד, כי אני פוחדת. להחליט? כן, מאחורי המפה. לא התרתקת? נו, איזה שאלה. לא התרתקנו. מה, לא ניסה? אני מאחורי המפה מצלמת. היום, כל ירושלים, כל מה שהמשיכו לעשות. אני אגיד לך למה. היום בערב, אני אמרתי לה והיא לא רצתה, אז גם אני חיפשתי משהו אחר שירדים לפה. יש בכיכר העירייה אלפים, במקום מאוד גדול,
כמו במזרח מערב כזה. קיצור עושים שם ערב בחוץ, אבל זה מקום מאוד גדול. אז רוב האנשים מישהו למה אני לא הצליח? יש גם בעוד מקומות, יש הרבה אירועים. עם הפנים אחרים. הם שאלות שם מכיכר סחר, זה אלפי אנשים. כן, זה מתחיל שם בשבוע וחצי, תודה לך. טוב, אז ערב טוב לכולם וברוכים הבאים למוזיאון ארצות המקרא. אם יש מישהו שרוצה, אפשר להתקרב, יש פה תשורה פנייה ככה למטה. אז שוב, ברוכים הבאים, אנחנו ממש שמחים לארח אתכם כאן בערב סליחות בטעם של טעם שאנחנו עורכים פה במוזיאון. בעצם זו פעם ראשונה שאנחנו פה במוזיאון עורכים ערב סליחות, וככה לאור האירועים של השנה האחרונה שכולנו מתמודדים איתם, זה הרגיש לנו נכון ומתאים לקיים ערב סליחות שכזה. ויצרנו פה כמה שיתופי פעולה מיוחדים, יצרנו פה שיתוף פעולה עם מדרשת ראשית ירושלים, עם אבימאיר והלהקה שתכף תעלה לכאן, אני כבר אציג אותם. ויצרנו ערב מגוון, אנחנו בחלקו השלישי של הערב באירוע במופע עצמו. הערב התחיל בסיור, כמו שאמרתי, בשיתוף מדרשת ראשית ירושלים בהדרכת גבריאל אסולין. סיור שהתייחס בעצם לכוח של המילים לברום מציאות ומדוע אנחנו בעצם עוסקים בסיורים ופיוטים. חלקכם שתתתם עכשיו קצת במוזיאון עם המפות בסיור עצמי שאנחנו הכנו לכם, יצרנו עבורכם סיור עצמי ובחרנו פריטים במיוחד שבעצם מאפשרים, מאירים מעט את היחס לצדק ואמונה ותפילה בעולם הקדום ובימינו. ועכשיו אני שמחה ומתרגשת להזמין את אבימאיר צור ואת הלהקה. למופע סליחות עם פיוטים בטעם של פעם. קבלו אותם.
האמת שתוך כדי תפס אותי המשפט הזה, המרחם הוא ירחם עלינו כרחם אב על בנים. אנחנו אומרים ביום כיפור, אם כבנים, אם כעבדים. אם כבנים רחמנו, כרחם אב על בנים, אם כעבדים, איננו לחטאויות. מרגיש לי שההבדל הזה בין עבד לבן, זה הבחירה שלנו. אנחנו יכולים, אם אני עבד למה שמנהל אותי, שאני בוחר להיות כמו בן, ולהסכים לקבל את האהבה הזאת, שאני מקבל מלמעלה ולהאמין לה, ולא לרדוף אחרי משהו שהוא בלתי מושג. מאחל לכולנו שנה טובה, גמר חתימה טובה, איזה כיף להיות פה איתכם.
לפעמים זה מפתיע אותי, איך אנחנו שרים חטאנו לפניך, כאילו מה אנחנו מבקשים סליחה ואנחנו אבל מרגיש לי שזה כתוב, הסיר השטן מלפנינו ומאחרינו. מלפנינו אני מבין שאני לא אכשל, שאני לא אחטא. אבל מאחריי מה זה משנה? מה שהיה היה. אבל השטן תופס אותנו שמה. אתה רואה, אתה מה לעשות, אתה אגואיסט, אתה פחדן, אתה שקרן, אתה לא מדויק. משם אני צריך לשחרר את זה. להסכים לשמוח. גם אם עשיתי משהו שהוא לא בסדר, אני לא מגדשדר על העבר. אנחנו חיים קדימה.
בסדר, היינו בעולם של אבא שלי, שזה עדות המזרח. אם חשבתם שאני שוודי, אני יודע לפעמים מתבלבלים, אבל זה פשוט הצבע. בכל מקרה, יש פיוט ממש יפה, ששרים אותו ממש לפני חזרת השץ, בראש השנה ויום כיפורים, ולאחינו האשכנזים יש לזה לחן מיוחד במינו. גדלתי ש"סניק. אוכיל עליהם אחרי פניו איש עלה ממנו מענה לשון אוכיל עליהם אחרי פניו איש עלה ממנו מענה לשון אשר בקלה השיר המחזור אביע רננו יד מפעלה לאדם מאחלת ומאשר מענה לשון אשר שפתיים תפתח הופיע לי תהילתך אנחנו ממש 3 ימים אחרי 7 באוקטובר, ויש לנו אחים ואחיות, חברים, בנים, אנשים טובים ויקרים שנמצאים בשבי, נחטפו מהבית שלהם, מנסיבות, מהבסיס, מאיפה לא.
יש שיר שכולכם מכירים, וכשראיתי את הטקסט שלו, הרגשתי שהוא רלוונטי יותר מתמיד, ושמגיע לו עכשיו, בזמן הזה, איזושהי התייחסות אחרת. אז אנחנו נתפלל ביחד שכל החטופים יחזרו עוד היום, בעזרת השם, בריאים ושלמים, בנפש, בגוף. כל החיילים שלנו יחזרו בריאים ושלמים, ושנחיה בשלום עם עצמנו ובעולם כולו. אמן. חיכיתי כל הלילה שם בתחנה, הבטחת כי תשוב וכבר חלפה שנה, שחרף צי הוא לא הגיע, מתי תשוב אליי, אבק דרכים זר שושנים כתבתי מפרחי גנים, עטרת ותפארת לראש חתני, שחרף ציון הוא לא הגיע, מתי תשוב אליי, אבק דרכים בטלטלה, אנא אלי שמור נעליו, נתתי לו כל שעה, רקמתי לו בחוצה, אשמור לי למשמרת את האהבת נערי, מתי תשוב אל ביתי, אשמור לי למשמרת את אהבתי נערי, מתי תשוב אל ביתי. אמן, שיחזרו כולם, אמן, כל היום. עמיתי גולדברג, לצנתר, לצנתים. כמה לסן למעבר. איך אתם שומעים? טוב. זה גם מלכה. היי. שתדעו לכם שאני שר את זה כבר שנה, ובחיים לא שרתי את זה ככה. באמת, אז איתי ניגן איתי את זה, את השיר, והוא חלק מהעידוד. אתם יכולים לשמוע אותו בספוטיפיי וביוטיוב. אבל אני ישבתי השבוע עם חברים שלי פה, דניאל ועופרה, ואמרתי להם שאני לא... אני מרגיש לא בסדר עם זה שאני לא תמיד מרגיש את הכאב. אני לא קם עם זה בבוקר, אני לא הולך עם זה לישון. אני פוגש את זה לפעמים, אני נכנס ויוצא מהדבר הזה. ועכשיו הרגשתי שזו תפילה שנשלחה בי, עשתה משהו, אני בטוח שגם שם.
בעזרת השם שיחזרו באמת כולם היום. אתם יודעים, אני מרגיש חבר שלי אמר פעם שהיצר הרע, או so called, תקראו לו איך שאתם רוצים, הוא נותן לנו פתרונות גרועים לבעיות מהותיות. הבעיה שלי זה שאני רוצה אהבה. באמת אני רוצה אהבה. אז הוא אומר לי, מה הבעיה? אתה רוצה אהבה? הנה, יש מלא. תיקח כל יום, תבחר לך ותהיה, או תלך, תקבל תשומת לב מאנשים שימחאו לך כפיים בהופעה, או לא משנה, כל פעם תעלה איזה תמונה לאינסטגרם, או... והוא אומר לי, הנה, קיבלת אהבה, קיבלת זריקה של אהבה. אבל זה לא באמת האהבה שאני מחפש. זה אהבה שהיא שקרית. היא עובדת עלינו. הרצון העמוק והפנימי שלי הוא לאהבה שלא תלויה בשום דבר. אז אני מאחל לכולנו, השנה הזאת, שנחווה את זה. אהבה שלא תלויה בשום דבר. קודם כל כלפי עצמנו. אינשאללה. ברגע שתיקה חושב לאן הלכת יהודה נמצא בין היש לאינסוף בין הדבש לאזור בין אמונה לאהבה בין היש לאינסוף בין הדבש לאזור בין האמונה לאהבה. אז מה רציתי? מה ביקשתי? רק דבר אחד קטן ומיותר. מה שאלתי? מה ביקשתי? רק אהבה שלא תלויה בשום דבר. רק אהבה שלא תלויה בשום דבר. ושוב אותה בריחה עולה, האם באמת זו הבחירה? נמצא בין חירות לבדידות, בין שלווה לגאות, בין נסיגה להתמדה. בין חירות לבדידות,
כל הצעקות, כל הצעקות. היידה, אתם מוכנים? אני חושב לכם עם הדיבורים או שזה סבבה? כן?
ירושלים שהזמין אותנו לפה. ובאמת, אני שמח להיות במקום שמזכיר לנו מאיפה באנו, את ההיסטוריה שלנו. בזמן הזה אנחנו צריכים לזכור את זה יותר מכל זמן לדעתי. תודה מיוחדת באמת למשה, לשלומית, לשרון. לליסה. תודה רבה לכם שבאתם, באמת, שתדעו לכם, ממש כיף לי איתכם. אתם יודעים שמשחר ההיסטוריה מנסים לחלות אותנו, אבל הנה אנחנו פה, עם דגל בחלון, נוסעים, אף אחד לא ישבור אותנו. אף אחד לא ישבור אותנו! שתדעו לכם שיצא לי הלחן הזה, ולא ידעתי על מה לכתוב, ואל אמרה לי, תכתוב על המלחמה, על המצב. משהו שמח דווקא, זה יכול להיות טוב. והנה. תודה
אתם מוכנים? איתי וולברגר.
אישה